בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. שגריר רומניה בישראל, שגריר רדו יוניד, נפגש עם שרת הסביבה הישראלית, גברת גילה גמליאל. בפגישה, הצדדים דיברו על נושאים הקשורים לשיתוף הפעולה הדו-צדדי בתחום הגנה על הסביבה, נושאים בעלי חשיבות לשתי המדינות. מכון התרבות הרומני איצ'רי תל אביב שידר ברשת ברומנית ב-25 ביוני את האירוע מי היו הדדאיסטים. התוכנית היא חלק מהסדרה הקפה הרומני. אורח המהדורה היה מרצה פאול צ'רנט מאוניברסיטת בוקרסט. בדיון שכותרו מי היו הדדאיסטים עם קליאופטרה לורנציו, סגנית מנהל איצ'רי תל אביב, העניק ההיסטוריון הספרותי סקירה על התנועה הספרותית והאומנותית האוונגרדית, דאדה, ועל מייסדי התנועה הזו, בהקשר ההשפעה העיקרית על התרבות הישראלית של אחד מחלוצי הדאדאיזם, הצייר היהודי הרומני מרסל ינקו. במהלך הדיונים שודרו קטעי וידאו על הזרם ועל מייסדיו. פאול צ'רנט הוא סופר ומבקר ספרות עכשווי. מאז 2009 הוא חבר באיגוד הסופרים הרומני, בעל תואר דוקטור בפילולוגיה ופרופסור חבר במחלקה להיסטוריה של ספרות רומנית באוניברסיטת בוקרסט. מאז 2013 הוא גם חוקר במכון להיסטוריה ותיאוריה ספרותית ג'ורג' קלינסקו בעיר הבירה של רומניה. הוא מומחה באוונגרד הספרותי בין שתי מלחמות העולם. הוא כתב מאמרים וחיבר ספרים כמו האוונגרד הרומני ומתחם הפריפריה ב-2007, עכשווי ההיסטוריה של מגזין האוונגרדי, גם ב-2007, כלי תקשורת, ממשקי האוונגרד הרומני בין המלחמות ב-2018. הספר הדיגיטלי צבעי מים של פעם, אקוארלה דאלטה דאטה, ספר האחרון שחתם רוני קצ'ולארו, ראה אור בהוצאת סאגה בישראל. הספר זמין כרגע באופן אלקטרוני וניתן לקרוא אותו בפלטפורמות אונליין קלמאו. רוני קצ'ולארו נולד בבקאו, שבמזרח רומניה בשנת 1939. הוא בוגר של הפקולטה לספרות באוניברסיטת אלכסנדר יונקוזה ביאש. הוא היה מורה לשפה ולספרות רומנית בין השנים 1963-1966. מאז היותו סטודנט הוא שיתף פעולה עם עיתונות מקומית בבקאו והשתתף בתוכניות רדיו מקומיות וארציות. לאחר שהוא עלה לישראל ב-1983 הוא המשיך לכתוב. הוא היה מזכיר הכללי של איחוד המקור הרומני. רוני קצ'ולארו ניהל קמפיין נרחב לקידום השפה והתרבות הרומנית. הוא ארגן אירועי תרבות רבים. הוא המשיך בפעילות המקצועית בויאצה נוסטרה, עיתון בשפה הרומנית בישראל, אך גם בעיתונות בבקאו. הפרויקט מופע תיאטרון וצילום סיפור שמאחורי הסיפור, שיזמה והקטה מיכאלה טולה, חברה תיאטרלי, כתערוכת אונליין ייחודית, עבר לעולם במסגרת שותפות עם הגלריה לאומנות העכשווית גלטקה בבוקרסט. מיום 19 ביוני במשך חודשיים על גבי מסך לד בחלון הראווה של גלטקה מופיעות התמונות עליה חתמה מיכאלה טולה. המצגת היא הסמנה מופנית לעוברי אורח להיכנס לקומת תיאטרון. תיאטרלי הוא חלק ממרכז היצירה, אומנות ומסורת של בוקרסט. בסדרת הצילומים מוצגות תמונות מתוך 40 מופעים ייחודיים כמו ורטיגו 20 של להקת ריקוד ורטיגו מישראל בקוריאוגרפיה של נועה ורטהיים, פאוסט בבימויו של סילביו פולקרצה הידוע, שלוש אחיות בבימויו של רדו אפרים, סוסים בשמיים של להקת המחול הקיבוצים הישראלית בקוריאוגרפיה של רמי באר, קומדי טרג'די, מופע של הרקדן הרומני הגדול וקוריאוגרף ג'יג'י קצ'ולנו, או ארץ קיץ בבימויו של ולד מסאצ'י.